בריאיון בערוץ 20 יום חמישי 13 ביולי 2017, אמר ראש הממשלה בנימין נתניהו את הדברים האלה כפי שמובא. נתניהו: התקשורת עודפת אותי, מכפישה אותי, לא רק מוכחות, רק על חשדות ורצון להפיל את שלטוני ושלטון הליכוד. כן, אלו הדברים שהוא אומר. כן, משהו מעניין, היות שאנחנו עוסקים הרבה בלשון הקודש, חשבנו רעיון מאוד מעניין ואולי מאוד כדאי לתאגיד החדש, שרעיון מאוד מעניין לתת יותר אקטואליה לחדשות. אם כן, בלשון הקודש תופעה מאוד מעניינת, שהמילה חדשות היא באותם אותמות של חשדות, פשוט אפשר להגיד עיקר החשדות. הלא כל מדורת חדשות כמעט מתחילה עם חשדות של זה, של זה, של שרים, של... בלי סוף, זה בעצם הנושא. אז אם כן, למה לא נעשה משהו חדש, ובמקום חדשות נגיד חשדות, וממש מיד נותן את האייטם של החדשות. יחד עם זה מאוד מסניין גם שתקשורת ותשקורת, אותם אותיות רק שינוי אותיות, כשהקשר והשקר, השינוי באות קוף, ומשין, כמובן דברים מאוד מעניינים שנעוצים עמוק בלשון הקודש על פי הנברא העולם. היינו מאוד ממליצים לקרוא את הספר של המסורים בלשון הקודש שכתבנו, ולדעת ולהבין מדוע יש קשר בין החדש והחשד ואפילו השוחד, או בין השקר והקשר. כל זה כמובן דברים מעניינים שכדאי מאוד להתבונן בספר הזה, שהרי בלשון הקודש בשומר הזוהר נברא העולם. אם כן, נראה פה יוטיוב מעניין שעשינו אומנם לפני זמן, ממש אקטואלי לימים אלה ולמעשה לכל הזמן. אם כן, זה מה שעשינו אז, מאוד מעניין. עדויות, נשים, אוהבים, גוונים שונים, כן, כל הארץ עוד תחת. החוקרת דורשת, כן, בעצם מעניין לסיים שזו אחד הסימנים מהרבה סימנים שמתקרבים למשיח. והנה, בעקבות המשיח יש גמרא מעניינת בסנהדרין, זה בעצם הרבה דברים, נראה איך תמסו, האמת תהיה נהדרת, נהדרת מלשון נדרים, קבוצות, כמובן מלשון נהדר חסר. האמת נעשית הדרים הדרים, כל מפלגה חושבת כאמת אימה, ממש לא יומן, נתאים מאוד לחדשות בימינו. ויש משנה פורסמת מסר אותו דבר בסוף מסכת סוטה, גם מתארת את הצעות שבו בעקבות המשיח, ערב יתו של משיח, בין אתם מדבר שם על החוצפה, יסגן.